קידושין דף עין ח' אומר רב יהודה כהן גדול באלמנה לוקח שתיים אחת משום לא ייקח על זה שהוא קידש אותה ואחת משום לא יחלל שהוא מחלל אותה בביאתו שואלת הגמרא וליל קנה מפעם שלישית משום לא יחלל זרעו עונה הגמרא מדובר בשלא גמר ביאתו זאת אומרת שאם באמת גמר ביאתו ילקה שלוש מוסיף רובה, אלמנה וגרושה, לוקה משום שני שמות. זאת אומרת, אם הוא בעל אחת שהיא גם אלמנה וגם גרושה, לוקה גם מצד אלמנה וגם מצד גרושה. אבל לכאורה, מה אליו שני שמות ותו לא? לא פעמיים גם לא ייקח ולא יחלל. עונה גמרא לא, שני שמות על זה ושני שמות על זה. גם על אלמנה ועל גרושה מצד לא ייקח. וגם ילקה על האלמנה ועל הגרושה, על הלב שלא יחלם. יחי, אי מסייף, גרושה וחלוצה אינו חייב, אלא משום אחת. למה? כי חלוצה זה רק דרבונו. לכאורה, אחת בלבד. הוכי כאמר, אינו חייב, אלא על אחת. אבל הוא לעולם שני שמות. גם מצד לא ייקח וגם מצד לא יחלם. שואת הגמרא וחלוצה דרבונו? זה לא איסור דאורייתא ואותניא? גרושה. אין לי אלא גרושה שאסורה לכהן. חלוצה מיני? תלמוד לא מהרוג. ואישה, גרושה מאישה. מה זה ואישה? לרבות חלוצה. עונה הגמרא מדרבונו. וקרוע אסמכת בעל. אומר אביי, קידש לוקה. בעל לוקה גם כן. קידש לוקה משום לא ייקח, בעל לוקה משלא יחלל, משום לא יחלל. נכון, אמרנו מקודם שיש לו שני לאווים, לא ייקח ולא יחלל. הלאה, לא ייקח הוא לוקה בזמן הקידושין, אפילו אם לא עשה ביה. אחר כך בא עליה, לוקה, לא יחלל. רובע אמר, בעל לוקה פעמיים, גם על הלא ייקח וגם על הלא יחלל. אבל אם הוא לא בעל, אינו לוקה משום דכתיב לא ייקח ולא יחלל. זה מלמד אותנו מטעם לא ייקח משום לא יחלל. אבל אם הוא לא בא בסוף לידי ביה ולא חילל, לא לוקה גם על הלא ייקח. זה ויכוח בכהן. אומרת הגמרא, הוא מודה אביי ומחזיר גרושתו. סתם אדם, אפילו ישראל, שגירש את אשתו. ישראל שגירש את אשתו ואחר כך היא התחתנה עם מישהו אחר. אחר כך הוא מת והוא בא להחזיר אותה. אסור לו, זה לא. אז אביי מודה שאם קידש ולא בעל, שאינו לוקה. למה? איך כתוב בפסוק? לא יוכל בעלה הראשון אשר שלך לשוב לקחתה, להיות לו לאישה, אומר החמונה. פה התורה תלתה מפורש את הליכוחים באישות של ביה. אז אם כן והולק, הוא מודה רובה, רובה שאמר שהוא לא לוקה על הקידושין רק בזמן הביאה. הוא מודה בכהן גדול באלמנה, שאם בעל ולא קידש, שלוקה על הלא יחלל. למה ולא יחלל זרו בעמיו ואמר החמונה, והרי הוא חילל? למרות שהוא לא קידש. זאת אומרת, נכון שרובה על הקידושין סובר שאין מלכות. עד שיבועל, אבל על הביא לבד, בטח יש מלכות גם בלא קידושי. ושניהם מודים, מי? גם אביי וגם רובן, אף על פי ששניהם סוברים, שכהן לוקה על ביאה בלא קידושי, הם שניהם מודים במחזיר גרושתו, שאם בעל ולא קידש, שאינו לוקה. למה? דרך ליקוחין אסרה תורה. נכון שהתורה אסרה ביאה, אבל דווקא כזאת שהיא דרך ליקוחין. לקחתה להיות לו לאישה. טוב, במשנה למדנו, עכשיו הגמרא עוברת לדבר על הלכות גרים. במשנה למדנו שלוש דעות. רב יהודה אומר, בת גר זכר כבת חלל. כמו שביתו של חלל פסולה לכהונה,
כך ביתו של הגר פסולה לכהונה. תני רבי דו אומר, בת גר זכה כבת חלל זכה. מאיפה הוא לומד את זה? והדין נותן. ומה חלל שבא מטיפה כשרה? מטיפה של יהודי. ביתו פסולה, גר שבא מטיפה פסולה, אינו דין שביתו פסולה? דוחה הגמרא ואומרת, אתה לא יכול ללמוד מחלל. מה לחלל שכן יצירתו בעבירה? הוא כל כולו נוצר בעבירה. לכן הוא פוסל את ביתו פסולה לכהונה. אני אענה לך, זה כהן גדול ואלמנה יוכיח שאין יצירתו בעבירה, ביתו פסולה. אז הוא הדין הגר. ואם תדחה, מה לכהן גדול ואלמנה שכן ביאתו בעבירה? כשהוא בא לאלמנה זה ביאת עבירה. מה שאין כן גר שבא על אשתו זה לא עבירה. חלל יוכיח שלמרות שביאתו מותרת, ביתו פסולה. וחזר הדין, לא ראי זה כראי זה, הצד השווה שבהם, שאינן ברוב הקהל. היינו, הכהן הגדול באלמנה הוא לא כמו כולם, כי ביאתו בעבירה. החלל הוא לא כמו כולם, כי יצירתו בעבירה. אז אף אני אביא את הגר שאינו ברוב הקהל. למה אינו ברוב הקהל? שהוא בא מטיפה פסולה. הוא ביתו פסולה. אם תדחה שאת הגמרא, מה לצד השווה שבהם? שכן יש בהם צד עבירה. גם כהן גדול וגם חלל, יש שם נושא של עבירה. או שבאו מעבירה. או שזה ביאת עבירה, מה שאין כן בגר. אז ענה הגמרא, אתה צודק. לא יתאם כהן גדול באלמנה יוכיח, אלא אם מצרי ראשון יוכיח. שמה? שמצרי ראשון, אין ביאתו בעבירה אם הוא בעל גיורת למשל, אף על פי כביתו פסולה לכהונו. לא רק לכהונו, בכלל פסולה לכל. ואם תדחה מה למצרי ראשון, שכן אינו ראוי לבואי בקהל, לכן ביתו פסולה לכהונו, חלל יוכיח. שלמרות שהוא ראוי לבוא בקהל, ביתו פסולה. וחזר הדין לא ראי זה כראי זה. הצד השווה שבהם שאינם ברוב קהל הוא ביתו פסולה. אף אני אביא את הגר שאינו ברוב קהל הוא ביתו פסולה. שואלת הגמרא, מה לצד השווה שבהם שכן פוסלים בביאתם? גם מצרי ראשון וגם חלל פוסלים את האישה בביאתם לכהונו. לכן ביתם פסולה. אבל תאמר בגר, איך אתה רוצה לפסול את ביתו אם הוא לא פוסל את אשתו? עונה הגמרא, אתה צודק. ורב יהודה, גר נמי פוסל בביאתו. מאיפה הוא יודע? הוא מה איתה לבא מהצד, מהדינה, מאותו דין. שמה? מה החלל שבא מטיפה כשרה פוסל בביאתו? גר שבא מטיפה פסולה לכל שכן. ואם תדחה חלל, אני אגיד לך, מצרי ראשון יוכיח. עכשיו עוברים לדעה השנייה. רב לזר בן יעקב אומר, גר, שנשא גיורת, ביתו פסולה לכהונה. אבל אם צד אחד ישראלי, גמרנו, הבת כבר מותרת. תניא רב שמעון בן יוחאי אומר, גיורת פחותה מבת 3 שנים ויום אחד, כשרה לכהונה. שנאמר, במלחמת מדיין, וכל הטף בנשים החיו לכם. מי זה לכם? לאלה שיצאו למלחמה, והלא פנחס היה עמהם, והוא כהן. סימן שגיורת כשרה לכהן. ורבונון, החיו לכם לעבדים ולשפחות, לא לאישות. וכולן מקרא אחד דרשו. פסוק בספר יחזקאל. כתוב ככה. אלמנה וגרושה לא ייקחו להם לנשים. כי אם בתולות מזרע בית ישראל. רב יהודה סבר, עד דעית כל זרע מישראל. עד שעיקר הזרע. מי זה עיקר הזרע? האבא יהיה מישראל. אם הוא גר, הם לא זרע בית ישראל. פסולות לכהונה. רב לזה בן יעקב סבר מזרע ואפילו מקצת זרע. אפילו הזרע החלש של צד האישה, גם הוא צריך להיות מישראל. רב יוסי במשנה סבר שהדור השני שנולד לגרים, מותר בכהונה. רב יוסי סבר, מי שנזרעו בישראל, אם הייתה הורתה של הבת הזאת בקדושה, מותרת לכהונה.
רבי שמעון בן יוחאי סבר, מי שנזרעו בתוליה בישראל, היינו שהיא נהייתה בת שלוש כבר כישראלית כגיורת. אומר לרב נחמן לרוב, היי קרו, הפסוק הזה ביחזקאל, רישה בכהן גדול, איך כתוב בתחילתו? אלמנה או גרושה לא ייקחו, כי אם בתולות, זה דין בכהן גדול. בסייפה בכהן אדיוט, איך כתוב בסייפה? בתולות מזרע בית ישראל, והאלמנה אשר תהיה אלמנה מכהן ייקחו. מי יכול להתחתן עם אלמנה? הכהן אדיוט. ומה זה אשר תהיה אלמנה מכהן? אז רש"י אומר שהגמרא עכשיו מבינה ממישהו מיוחס שראוי להשיא את ביתו, ראוי להשיא את ביתו לכהונה. או ראוי להשיא לכהונה. אז הוא אומר לו, רישה בכהן גדול וסייפה בכהן אדיוט? כך שואל רב נחמן את רובה. או מעלי אין. וכוס אבקו אוכי. אנחנו רואים פסוקים ככה מתחלפים. אומר לו, כן. אומר לי, דכתיב, ונר אלוקים טרם יכבה, ושמואל שוכב בהיכל השם. ואומר נבואה. איך יכול להיות שמואל שוכב בהיכל השם? ועלו אין ישיבה בעזרה אלא למלכי בית דוד בלבד, איך אפשר לישון בהיכל השם? אלא, כך כוונת הפסוק. נר אלוקים טרם יכבה בהיכל השם. מי זה הנר המערבי של המנורה? ושמואל שוכב איפה? במקומו. רש"י אומר במקומו? בבית משמר הלווים, שהיו שומרים את הבית. ממשיכה הגמרא לבאר את הפסוקים ביחזקאל, ואלמנה אשר תהיה אלמנה מכהן ייקחו. מה פירוש? מכהן אין מישראל? לא. עונה הגמרא אחי כמה. מכהן ייקחו. הכוונה מכהן ייקחו. לא שיהיה אלמנה מכהן. אלמנה שתהיה אלמנה אפילו מישראל, לא כל הכהנים יכולים לקחת אותה. אלא מכהן, משאר כהנים ייקחו אותה. אבל כהן גדול לא. רב יהודה אומר, מן המסיעים לכהונה ייקחו. רק אם היא אלמנה מן המסיעים לכהונה. מה הוא בעלה פוקר? רב יהודה לטעמי דאמר בעמוד א', בת גר זכר כבת חלל זכר. כל שאתה נושא ביתו אתה נושא אלמנתו, וכל שהיא אתה נושא ביתו היא אתה נושא אלמנתו. גר שבא על אישה, פסל אותה לכהונה. היינו, אישה שהתאלמנה מכאלה שהם לא ראויים להשיא לכהן, לא יכולה להתחתן עם כהן. רבי יוסי אומר, רב גר שנשא גיורת, ביתו מותרת. אומר רב אמנון משמידו להלכה כרבי יוסי, זה הכי כולה. וכן אמר רבי ברכוני להלכה כרבי יוסי. ומיום שחרב בית המקדש, נהגו כהנים סלסול, מעלה בעצמן, כרבי אליעזר בן יעקב. החמירו לו להקל כרבי יוסי. אומר רב נחמן, אמר לי הונה, בא לי מלך, בא לשאול אותנו, מורים לו כרבי אליעזר בן יעקב. היינו, שאם שני הצדדים גרים, ביתו לא, שכהן לא ייקח את ביתו. נשא, הכהן כבר נשא אותה, אין מוציאים אותה ממנו כמו רב יוסי. אומרת המשנה, האומר בני זה ממזר אינו נאמן. אומר רש"י, דקרוב הוא אצלו ואינו כשר להעיד עליו. ואפילו שניהם מודים. גם האיש וגם האישה. עוד דין. על העובר שבמאה הממזרו, קידוש יותר גדול, והגמרא תסביר למה, אינם נאמנים. רב יהודה אומר נאמנים אפילו ברישה. מהי ואפילו שניהם? עונה הגמרא לא מבאי כמר, לא מבאי איהו דלא קימלה, מאיפה הוא בדיוק יודע מאיפה היא תברה. אלא אפילו איהי דקימלה לא מהמנה. ולא מבאי היכה דהיטלי חזקה דקשרות דלא מהמנה. אלא אפילו בא נעמד אלית לחזקה דקשרות, גם כן לא מהמנה. לא נמנים לפסול את העובר, אפילו שעוד אין לו חזקת קשרות. רבי יהודה אומר נאמנים כדתניא,
יקיר. דורש מפה רב יהודה, יקירנו לאחרים, מכאן אמר רב יהודה, נאמן אדם לומר זה בני בכור. וכשם שנאמן אדם לומר זה בני בכור, כך נאמן אדם לומר זה בן גרושה וזה בן חלוצה. איך הוא רואה את זה מהפסוק? אז תוספות למעלה, בדף עין ד' נותן שתי הסברים. הסבר ראשון הוא מביא, כי התורה אמרה שהוא יכול להכיר את הקטן, את הבן הקטן שהוא הבכור, אם כן אוטומטית הגדולים יותר ממזרים. רבנו אליהו מביא פירוש, שכתוב שם כי את הבכור בן הסנועה יכיר. מה הוא יכיר? גם שהוא בכור וגם שהוא בן הסנועה. היינו בן זו של סנועה בנישואיה. וחכמים אומרים אינו נאמן. אומר לרב נחמן בר יצחק לרודה, משלם אלי רב יהודה, היינו דכתיב יכיר, זה החידוש. אלא לרבנן יכיר למה לי? מה החידוש? בצורך הקירה, שמה? שהוא בא מחוץ לארץ ואומר על אחד מהבנים שהוא בכור? למה אין חסה? לתת לו פשניים? פשיטה? למה לקרוא? מי גודי באי מית ולי מתנה? מי לא יאו אלי? אם הוא רוצה לתת לו שתי חלקים בכל הירושה מתנה, הוא לא יכול לתת לו? מתוך שיכול לתת לו מתנה, הוא גם יהיה נאמן לומר שהוא הבכור. עולה כבר אבא נכסים שנפלו לאחר מכן. נכסים שאבא יקבל אחרי שהוא גילה וסיפר לנו שהוא בכור. והוא בחוץ לארץ. ואחרי זה הוא ימות. פה לא נאמר שהבן יקבל פי שניים, הוא לא יכול לתת לו את זה מתנה. הוא לא פה בכלל. קומש מלון שהוא נאמן בזה שהוא אמר בכור, כי כתוב יקיר. זה התורה מחדשת. ולרב מאיר דאמר, אדם מקנה דבר שלא בא לעולם. אז האבא יכול לתת לבן שלו הבכור פי שניים בנכסים במתנה, אפילו דברים שעוד לא באו. יקיר, למה לי? שנפלו לו כשהוא גוסס. מה קורה כשהוא גוסס? ברש"י משמע שגוסס לא יכול לתת מתנות. נתינתו אין לה תוקף. ותוספות מעריך לחלוק על זה, ותוספות אומר שטכנית כשהוא גוסס הוא לא יכול לדבר. אז הוא לא יכול לבצע מתנה. אז לכן מי גוען לו? לכן צריכים את הנאמנות שהוא נאמן לומר בכלל שהוא בכור, ואת זה אנחנו מקבלים, ולכן תמיד ניתן לו פי שניים. אבל לאחר מיתה זה לא רלוונטי. כי בכור לא מקבל פי שניים בנכסים שנפלו לאבא אחר מיתה. זה נקרא, הוא לא נוטל ברוי כמו שהוא נוטל במוחזק. עד כאן דף עין חטא.